אז היום בסרטון הורדתי מוד של הרובריין למיינקראפט שלי, והיום בסרטון התחלתי הישרדות עם המוד הזה. והסרטון יהיה קצת קצר, אז אם נגיע ל-30 לייקים אני אעשה חלק 2 שאני חוקר את המוד הזה. אז מה קורה חברים, הגעתם לעוד סרטון שלי, והיום אני הורדתי מוד למיינקראפט שלי, מוד של הרובריין, ואני רוצה לבדוק אם המוד הזה באמת עובד ואם אני אוכל למצוא את הרובריין במשחק. אז כי יש לי קצת לאגים, כי המוד קצת כבד מדי, אבל בסדר, זה יסתדר לי מתישהו כשאני אמשיך לשחק, אז אחר כך זה יהיה פחות לאגים. אז עכשיו נתחיל לחצוב עץ וסליחה שהקול שלי קצת צרוד. אז אנחנו נחצוב עצים ונעשה לנו קראפטינג טייבל ונעשה לנו כלים ונרד לחצוב באדמה. זה נראה לי יהיה האפשרות היחידה שלנו בינתיים לעשות משהו. אז כן, ניקח, נעשה קראפטינג טייבל. אוי, איזה נתון, שכחתי שלא עושים ככה קראפטינג טייבל. אז נעשה ככה, נעשה את כל העצים, נעשה ככה, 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 יופי. וככה ניקח מקל, עכשיו נעשה מקלות, אוקיי, נעשה פיקקס. את המקל הזה נשמר, אני אעשה עם זה חרב אחר כך מאבן. הנה, רגע, כמה לאגים, אומייגאד. טוב, רגע, בוא נלך לחצוב. אוקיי, קיבלתי סטון, יש פה קול. אז עכשיו אני אחצוב קצת אבנים בשביל לעשות סטון, כאילו לעשות סטון פיקקס, כאילו, כן. אז טוב, אז אני עכשיו אחצוב פה קצת. אוקיי, הנה חצבתי, עכשיו אפשר לעלות למעלה. בינתיים אני לא רואה פה שום דבר מוזר, אז עכשיו נעשה לנו פיקקס. וחרב. טוב, אז עכשיו אני אלך לחפש כבשות. אוקיי, טוב, אז אני אחזור לכם כשאני אמצא כבשה. טוב, בינתיים אני לא... אומייגאד, אתם רואים את זה? לא רק אני רואה את זה. אומייגאד, זה הרובריין. אומייגאד, אבל אימא'לה סבדלה, אבל זה הרובריין. מה זה? מה כתוב פה? Look at me. אבלה, הרובריין, הוא השתגר לשם. אומייגאד, אבלה, זה הרובריין,